פרס ישראל בתיאטרון מוענק לפרופסור רינה ירושלמי. רינה היא באמת כהנת תיאטרון, לא רק במאית תיאטרון. היא מאוד מזכירה לי את אריאן מנושקין, היא כהנת תיאטרון גדולה מאוד, פולניה יהודיה שיושבת בפריז כבר 40 שנה, ועושה תיאטרון אקספרימנטלי, טוטלי, גדול, שנוערים מכל העולם לראות. שיטת הפעולה של רינה היא שונה לחלוטין מהמקובל בתיאטרון הישראלי הרפרטוארי, או התיאטרון העולמי, עובדת למשל שנה על הפקה. בהפקות כמו התיאטרון הרפרטוארי, יש לך חודשיים חזרות, אתה בא, מתקתק עבודה, עושה. הבמה היא באה כבר עם קונספט מוכן, סימרנים, קצת תיקונים פה, קצת תיקונים שם, ויוצאת הצגה. אנחנו עושים חזרות להצגה הזו מספטמבר, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל, מאי. 9 חודשים שבתחילתם הייתה סדנה, אנחנו לא באים לחזרות, קוראים טקסט והולכים. הזמן הוא נתון מרכזי בעבודה, כי בזמן הזה אתה יכול גם להתרחק מהחומר, להשתעמם מהחומר, לראות אותו אחרת ועוד פעם אחת. רינה עובדת המון דרך השחקנים. הזמן ארוך מאוד שמוקדש לזה שהשחקנים אמורים להביא לעבודה כל מיני יצירות קטנות שהן אסוציאציות שלהם, המחזה שהן אסוציאציות שלהם מהחומר, מהתפקיד וזה. וקודם כל נותן לי לראות מה יש לאנשים אחרים בראש. את מה שיש לי בראש אני כבר 30 שנה רואה. ואני את הדמויות שלי קיבלתי בזכות העבודות האישיות, זכיתי בשתי דמויות מדהימות שאני מאוד מרוצה עליהן. ושוב, רינה הייתה מספיק פתוחה כדי להסתכל מה מתאים, מה לא מתאים, לא בא עם החלטות. אנחנו מרגישים שזה משהו שאנחנו הבאנו ומשהו שבזכות העבודה שלנו, אז הצלחנו להרוויח את התפקידים. בדרך כלל התיאטרון מאייש את השחקנים לתפקיד שמתאים להם. כלומר, תפקיד שהם יודעים לעשות. אני מאייש את התפקידים בהתאם לפוטנציאל שיש בשחקן, אבל דווקא אולי הוא עוד לא הגיע אליו. אנחנו השירים שאתה לא שרת. לילות ובקרים את קולנו קברת, בלבך הוטמנו, חיכינו במנוחה, מעולם לא הוזמנו, רע על גרונך. פרגינט זה מחזה נורווגי של איבסן, שבמרכזו עומד פרגינט, שזה אדם שעובר מסע של גילוי עצמי. מדובר על בחור צעיר, שחי בחלומות, הוא רוצה להיות קיסר העולם. סוף סוף פענחתי את חידת יהודי. עכשיו רק לזה את כל קולי אקדיש. המים בהמון יגלשו במעבר וישלחו את הישימון, יבצמצו כמו איים, נווה מדבר ושדות, ישוטו מפרסיות כמו ציפורים נודדות, אוויר צח יפיק עדי מחנק וטל מן השמיים יצנח, בני אדם יבנו ערי ענק. לעשות את פרגין זה כמו לעשות פאוסט, כמו לעשות המלט, זה דמויות שהן אבני דרך, גם בתרבות וגם בתיאטרון. במדבר, הם ראו אותי לבוש בבגדים, הם אמרו, הנביא, בדיוק, בוא אלינו. בדיוק זה הסיפור. אוקיי, אז למה אני מוביל? אם הם, לא, אם הם מובילות... יכול להיות שאתה צללת אחריהן, אבל זה נראה מוזר, לא? הן מבשרות על בואי, ואז אני בא. מתי הן מבשרות? הנביא, פר, הנביא, האדון, היודע... אתה בא אחריהן. אולי? תפתור לי את המילה אולי. אני הייתי שמח לנסות את זה. בבקשה.
מהרגע הראשון אתה מרגיש מגויס, כי היא מביאה איתה איזשהו הלך רוח שהוא כזה. היא מאוד מעודדת לחפש דרך השחקנים דברים שהשראות ורעיונות והצעות. יש לך פה 10 מוחות, לא מוח אחד. אתה לא מרגיש שהכל כאילו מוכתב לך מלמעלה באיזה מין דיקטטורה כזאת. יש יצירה משותפת. זה מייצר מחויבות יותר גדולה שלי כשחקן להצגה. לא אכפת לי של מי הרעיון. אם זה שלך או שלי, בעיניי זה חומר ליצירה. הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל, אלינו הוא בא, רוכב על ים החול. אם אני צריך להיות מהניטרות ואני צריך להזמין את הנביא, אז אולי הייתי נכנס בצורה כזאת, הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל, אלינו הוא בא, יצא לאדם החול, ואז גם פה, כאילו להזמין אותו, ללכת בצורה אולי... Okay. אולי כזאת, הנביא, האדום, היודע, הכל. חזרת. חצי. הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל, אלינו הוא בא, רוכב על ים החול. הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל. זה יפה. אי אפשר להאשים את רינה בשום דבר שהוא חפיפניקי, או בערך, או על יד. הכל חייב להיות מדויק עד הסוף. ננסה שוב ושוב ונהפוך ונחליף עד שנמצא את הנכון. הולכים אחורה או רק עם הראש? הדס, תעשי את זה. אוקיי, אז הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל, אלינו הוא בא. אלינו צריך לפנות אליו. בואי תעשי את זה. באלינו? באלינו צריך. הנביא פר, הנביא האדון, היודע הכל, אלינו הוא בא, רוכב על ים החול. נביא זה בשבילי בדיוק הדבר, וזה נפל עליי ממש משמיים, איך לומר? קודם כל היא מורה. גם כשהיא מביימת היא מורה. לומדים, היא מלמדת כל הזמן, וכדאי גם ללמוד ממנה. תמיד אני אומר גם לעוזרי במאי של רינה ולאנשים שעובדים איתה, חבר'ה, תעבדו איתה, תגנבו ידע. אני חושב שהמתנה הכי גדולה שקיבלתי מרינה זה את הקשר, איך המילה יכולה לנבוע מתוך הגוף, זה דבר שכאילו... למעשה עד היום, אני עדיין עושה פה ושם כמה דברים, הנקודה הזאת היא נקודה זאת אומרת, זאת המתנה הכי בהירה שקיבלתי ממנה. רינה בשנה עבודה, ולפעמים זה גם יותר משנה, גם חוקרת את הנושא, אם זה מיתוס יווני או מיתוס תנכי, גם חוקרת את זה כמו אוניברסיטה, גם מלמדת אותם הגייה, הליכה, תנועה, משחק, היסטוריה, גיאוגרפיה, שפה, המשתתפים בהפקה, הם משתתפים בחוויה טוטלית, זה בכלל משהו אחר. אני באמת מרגישה שהיא רואה שחקן, היא כאילו זה רנטגן. היא רואה אותו מלמעלה עד למטה, מאבדת, זה לא, זה מה שיש לך, אוקיי, עלי. זה כאילו, אוקיי, איך נשפר, רמה של דיקציה, רמה של תנועה. מעניין אותה איזה מצבי תודעה, כאילו, אותם היא מחפשת לייצר על הבמה. אבל יש נקודה נוספת שאני רוצה לדבר עליה, שהיא באמת הולכת איתי לחיים, כי היא דרך חיים. רינה, תמיד אני, כשאני מספר, אני מדבר עלייך. ותמיד כשאני מספר את זה, אני אומר שהגדולה שלה הייתה לא להגיד לשחקן לאן הוא צריך להגיע או מה הוא לא יכול לעשות. היא הייתה לוקחת שחקן, אני זוכר את זה בסדנאות הראשונות, אתה אומרת לו, תראה לי מה אתה יודע. אתה יודע לעשות ג'אגלינג, אתה יודע לרקוד, אתה יודע לדבר. הייתה לוקחת את המקום הטוב שלו, את המקום הבטוח שלו, ומשם מגדילה ומעצימה אותו, והיא הוציאה משחקנים
תפקידים באמת יוצאי דופן, והנקודה הזאת היא לא רק קשורה לתיאטרון, היא באמת קשורה גם לחיים, איך צריך להסתכל על בני אדם, צריך להוציא מהם את הטוב שלהם, ואני באמת מודה לך, רינה. אתה רואה שחקנים שעברו את המעבדה של רינה ירושלמי, ההגייה שלהם היא אחרת, התנועה שלהם אחרת, היציבה שלהם אחרת, השימוש בקול שלהם הוא אחר. לשון נשארת בחוץ, בטן ממש רכה ונושמת, כל חמש ספרות נושמים. זה חימום של השחקנים שרינה עושה כבר שנים עם השחקנים. חימום פיזי, חימום קולי ועם מוזיקה של צ'קרות. זה טקס לפני כל הצגה. זה לא משנה מי הקאס, זה לא משנה מה. יש 45 דקות חימום של כל הלהקה לפני כל הצגה. למדתי לנגן פסנתר, למדתי לשיר שנתיים, למדתי לרקוד מגיל ארבע. הלכתי להרצאות על אומנות שאימא לקחה אותי לשמוע. אמי ואבי היו פועלים אידיאליסטים. כל מי שבא מרוסיה אז ידע שירה בעל פה להגיד. באים ביום שישי, היו מנגנים, היו שרים, היו מדקלמים, פושקין וכאלה, כך שתרבות היה דבר מובן מאליו. אותי לקחו לשיעורים לא של ריקוד בלט, מה שנקרא, אלא למורתי ירדן הכהן, שבעצם נקרא לזה ריקוד חופשי. אם אני זוכרת את אגדות יוון, הייתה שם דעה כזו שהלוחם הטוב ביותר היה גם הרקדן הטוב ביותר, כי הרקדן הזה ידע לשלוט בעצמו, להתכנס פנימה. הייתי אצלה מגיל 4 עד גיל 18, אז סביר להניח שלמדתי משהו. היו אז שני ערבים שניגנו, והילדות היו רוקדות לזה, אבל היא דרשה שנביא נושא. כל ילדה צריכה להביא נושא שעל זה היא רוצה לרקוד. אז קודם כל זה מחבר את היכולת של לרקוד זה גם לחשוב משהו, שבשבילי זה ליווה אותי כל חיי. וגם הילדות צופות בעבודה שאתה מביא, ואז יש שיחה על העבודה הזאת, אז אתה גם לומד להתבונן ולדבר על היצירה. זה נראה לי תרומה מהממת. כל העבודה עם ירדנה אפשרה לי להבין שאפשר להוציא מהבן אדם כל מה שיש בו, אתה לא צריך ללמד אותו, אתה צריך לדובב. זה בהחלט הפך להיות חלק מהעבודה שלי עם שחקנים. אני הייתי תלמיד של רינה כשלמדתי תיאטרון, ובעצם משם היא לקחה אותי להפקה הראשונה של זמבליטים שהיא עשתה. ולעבוד עם רינה ירושלמי זה נראה לי כמו איזה מין, כאילו היא כמו לזכות בלוטו בערך, זו הייתה תחושה. ומצד אחד זה היה נורא מרגש, נורא מאתגר, וזה שני זה מפחיד. יש את הסיפורים שמורשת שעוברת כאילו משנה לשנה, שהיא מאוד מפחידה והיא מאוד כזאת סטריקט. רוב המורים פתוחים וזורמים, ופתאום להכיר את רינה זה כל הכיתה הייתה ככה באיזה פחד והתרגשות, כי גם ידענו שהיא המון שנים במקצוע, וקלת פרס ישראל, שיש לה המון המון ידע. בשבילי המפגש איתה היה אבן דרך. באתי לאודישן בקאמרי, והיא ישבה, הסתכלה עליי ככה, וטוב, אז מה הבאת לי היום? זה, התחלתי את האודישן, הרגע שאני הולכת למות. מהתרגשות. ממשיכה לחקור כאילו את מה היא עושה ולמה ובשביל מה התכנסנו. היא אומן רציני. אין הרבה אומנים רציניים כאלה. שלום זקן. ערב טוב חבר. אני הממחזר.
ואתה תמוחזר. מה? לא היית אתה עצמך מעולם. מה זה חשוב אם תמות באופן מושלם? אני לא היית! הצחקת! חה חה חה. פרגינט מוצא את עצמו באימות עם איזשהו כוח סמי-מיתולוגי שמאיים להתיך אותו ולמחזר אותו כדי לא לבזבז את החומר היקר, כי הטענה היא שהוא מעולם לא היה משהו שבכלל ראוי להישאר. הסיפור המקורי זה הסוף בעצם. כן, נכון, נכון, ואני עברתי אותו די קרוב להתחלה. כמו שפרגין נוחת חזרה במולדת, הוא פוגש את הממחזר, ומכאן הוא מתחיל מסע של לנסות להוכיח לממחזר שהוא כן היה הוא עצמו. אז כל התמונות ממהלך חייו עולות וחוזרות. יש לנו ארבעה שחקנים שעושים את פר. את הפר שעושה את החשבון נפש עושה דורון צבורי, הפר שמהרהר בחייו, חוזר אחורה ונפגש עם השלבים הקודמים שלו בחיים. השיפוט שלך קלוקל, לא יכולת לתוך תוכי להסתכל, היית רואה רק פר ופר ופר ופר. פר אתה משקר. בכלל לא. באמת אז תן שבועה. מה שבועה? הנה, נבהל לו. רק שקרים, שטויות, בועה. זאת הכי אמת שיש. מראש ידעתי שאני רוצה לעשות עיבוד, שאני לא עושה רק את הסיפור הפרגינטי שזה יש במחזה, אלא אני מנסה לתת דגש על הדמות של הממחזר. הוא בעצם נשלח לפה לקחת את פרגינט להתכה, למחזור, הוא מראה לו שהוא לא היה הוא עצמו. זה הדמות שנראתה לי מעניינת, מכיוון שהיא מעוררת את הנושא שבעיניי הוא הכי מרכזי, של להיות אתה עצמך. השאלה, מה הכוח שאתה מרגיש שיש לתפקיד הזה? ונראה לי שכל פעם זה מתרופף. אז הוא יושב פה, והוא מקשיב. הוא מקשיב. זה חזק. והוא זורק לו, זה והוא חזק. מקשיב. זה אבל, חזק. אבל אתה לא מרגיש חזק כשאתה לא, יושב. לא, אני... זה משהו גם באיך שאתה יושב, כי באמת, אתה יושב ככה. לא, זה הבנתי. ואני אומרת, אני נאחזת במשענת, אני שמה רגל על רגל, אני לא עושה כלום. אז אני מבין עכשיו משהו, כי מה שאת עכשיו משדרת זה משהו הרבה יותר מרוחק באופן... בוודאי, קר. קר, בדיוק, בדיוק. כי אני פתאום נהייתי הצלם החביב. אתה מפיל את עצמך לשם. נכון, בגלל זה אמרתי שאני רוצה. וזה השטן מקשיב. תעצב את כל פנים, את כל זה כאן. עכשיו, אני לא יודעת, תשב אתה על הכיסא ותראה איך אתה יושב זה קוף. שרינה עוזרת לך להבין שהכל שם. זאת אומרת, אתה לא צריך נורא להתאמץ או נורא לצעוק או נורא לחשוב שזה הרגע שלך, אלא שהוא פשוט אתה מרגיש מלא מבפנים בדמות, בסיפור, בדבר שאתה רוצה להגיד. אני חושבת שהיא מאוד יודעת לקחת אותך את הדרך הזאת של מהשחקן, דרך הדמות, דרך הסיפור והחוצה. ובשבילי יש בזה משהו מאוד מעצים. לא, אבל הידיים לא במקום הנכון. הן צריכות להראות לי שאין פה יד. כן, אוקיי. כמתוחה. ערב טוב. פר קל רגל. בלי הערות מאף אחד. את רואה בשביל הלכת? עכשיו תרדי למטה לתנועות שאת עושה. נראה שאת בטוחה בדרך, את נותנת לצוות תחושה של ביטחון, שאת יודעת מה המטרה. זה הכל פוזה. זה הכל פוזה. אין ביטחון בשום צורה. אבל יש את התחושה. זה הפוזה. כבר מגיל צעיר מאוד ארגנתי לי את זה. בארץ שלנו צריך את זה. למה? כי אם אתה לא יודע, אז כולם יודעים. עכשיו, החללים התיאטרוניים משתנים אחת לכמה שנים אצל רינה בעקבות היצירה.
חושבת שהייתי הראשונה שפחות או יותר הבאתי את הרעיון אז לראש העיר רבינוביץ', אבל אמרתי לו, אם אתה רוצה להראות לעולם שאנחנו רוצים שלום, תן למקלטים לעשות אומנות ותצלם את זה ותראו שאנחנו במקום מלחמה עושים שלום. אז קיבלתי מקלט לחזרות, את ההופעות עשינו בכל פעם איפה שיכולנו. אצל רינה, לחלל התיאטרוני יש משמעות לא פחות מהיצירה. לחלל. והיא אחת הראשונות בארץ שבאה ופרצה את הקיר הרביעי. זה הקיר שבין מה שנקרא הבמה והקהל. אז היא שברה את הקיר הרביעי ואת הקיר השלישי והקיר השני. והשחקנים הסתובבו בתוך הקהל, בהמלט ובכל מיני הצגות אחרות. לבני קהל שלומנו, נבילה תחמימנו, להגשים למחזינו. בראבו! הרעיון של רינה, כשהיא עובדת, זה שהאולם והבמה, יש איזה יחסים ביניהם. חיפשתי סיטואציה שאפשר כל מחזה לשנות את החלל. אנחנו פה מ-2002, וזה היה החלום שלה, שיהיה לה מקום שהיא יכולה לשנות. המדרגות היו בכלל בצד, הזזנו את המדרגות משם לשם. כי היה צריך את המלך שיעבור באמצע. למלך שינינו כדי שיוכל לעלות עד למעלה. אכן כן. אבל כאן גם כן, אם היה את התקציב הנכון, לא היית רואה שכל ההצגות הם עם הקהל ככה. הייתי משנה לכל מחזה את כל האולם. נחמני, זה תיאטרון שהיה ערש התרבות של מדינת ישראל. תיאטרון הקאמרי היה פה ב-1955, התרנגולים והגשש התחילו פה, כל הצגות חנוך לוין עם ההפגנות של מלכת האמבטיה היו פה, להקת בת שבע היו פה, תיאטרון גשר היו פה, אנחנו פה מ-2002, אנסמבל עיתים, רינה ירושלמי. אני עוד הגעתי לשם כי ילדה מחיפה לראות בלט או להקות אורחות שהיו מחוץ לארץ, היו מתארחות שם, אז כך שהרגשתי המשכיות. כשהגעתי לפה היה פה אולם חזרות, היו 30-40 כיסאות על המשטח, זאת אומרת לא טריבונה וגובה. היו למעלה צינורות מתכת עם פנסים תלויים עליהם קשורים לחבלים. בוא נגיד שלא כל אחד היה רוצה לעמוד מתחתיהם. נוזל בצד ימין ונוזל בצד שמאל וישן והכל, אבל עדיין בית פרינג'. כן, שתראה ששחקנים עובדים אצלי ממש. זה תוספת שכר אבל. יצרנו פה הכל. זה מי הטרס תאורה שנמצא מעליי. טרס תאורה לתפארת שהפך את זה באמת לאחד התיאטרות הכי מקצועיים שיש. המשמעותי מבחינת היצירה הוא זה שיש לך מקום לעבוד בו. השקט שאתה לא צריך לנדוד זה חשוב מאוד. זה מתנה שיש אולם ואני מאחל לכל קבוצה שיהיה לה את האולם שלה. אנחנו גם בשמחתנו עובדים. עם איזושהי מטריה מדהימה של תיאטרון הקאמרי שאין לה אח ורע בכל המדינה. וזה שהם שורדים את זה ואני שורדת את זה, זה נס בפני עצמו. פרינג' בתוך תיאטרון רפרטוארי בעצם, זאת המילה. פרינג' בתוך תיאטרון רפרטוארי. פרינג' בעיניי זה משהו שהוא לא ממסדי, שנעשה בתנאים לא תנאים. אם תיסע פעם לפסטיבל אדינבורו ותראה 2,000 הצגות פרינג' שאתה יכול לקנות בדולר כרטיס מכל העולם, אז תבין מה זה פרינג'. פרינג' מציג בפאבים, בפרברים, בעורבות, ברובות, בלולים, בכל מיני מקומות. זה פרינג'. פרינג' לוקח חלל שהוא מוסך ועושה שם הצגה. המילה פרינג' בריטית יותר. יש באמריקה את המושג אוף ברודווי. זה מין, לא מרידה, אבל סוג של אבולוציה. מתיאטרון שנשען על כמות קהל, כמות כסף, כמות דברים שאתה צריך להרשים, לדבר שאתה עושה כי זה בנשמת היצירה עצמה. אז בדיוק הייתי גם בארצות הברית באותה תקופה, אז עם ההבנה הזאת חזרתי בשעתו לארץ והבנתי שאני לא רוצה להיות חלק מהתעשייה, אלא לבדוק את המתכונים או את הכלים ליצירה תיאטרונית ומה עושה תיאטרון לתיאטרון היום. רינה אומרת, אני לא עושה הצגה, אני עושה מעבדה. אני פותחת מעבדה, אני מביאה כלים למעבדה. חווינו את החוויה של מיתוס ורומאו ויוליה ווייצק שהזכרנו, והדיבוק, ושלוש אחיות של צ'כוב ועוד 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 דברים. אבל לדעתי גולת הכותרת הייתה הסדרה הזאת של ההפקות על התנ"ך. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. לא יהיה לך
אלוהים אחרים על פניי. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד אשת רעך. מזרע אהרון, אשר יהיה בו מום, לא ייגש להקריב את אישי אדוני. מום בו. מום בו. או איש אשר תצא ממנו שכבת זרה. עברת. מום בו. או שבור. מום בו. או חרוץ. מום בו. או יבלת. מום בו. או גרב. מום בו. או ילפת. וקלות, ונתוק, וחטות. וחרוט ושבור. לראות איך השפה בונה שחקן. זה היה החידוש בשבילי, כי אני יכולה להבין איך שייקספיר בונה שחקן. אבל התנ"ך, שזו שפה לא מדוברת. זה לקט של קטעים מתוך שתי הצגות הגדולות. והשיטו אותך בגדייך, ולקחו כתפארתך, והניחוך עירום ועריה, ונגלה ערב את זנונייך וזימתך ואת הזנותייך. בדרך אחותך הלך, ונתתי כוסה בידך, כה אמר, אדוני אלוהי, כוס אחותך תשתי, ארוכה והרחבה. אני צריכה לומר, לא, בלי לפגוע באף אחד, אבל זה קבוצה שהתאספה לעשות את זה, היא נבחרה קודם כל כיוון שהיא חילונית, כך שלא רצינו לנסות לשייך את התנ"ך לדת שסובבה אותו, אלא לתוכן שמייצר לנו איזושהי ביוגרפיה, היסטוריה, גם אם חלק זה מיתוסים ולא בדיוק אם זה קרה או לא. כן. עניין אותי תאריך העבודה, איך עבדתם על הקטעים, מה היה המפתח? כבר בתחילת הדרך ישבנו 8-12 שעות ליום, ובקבוצה קראנו בקול רם את הטקסטים, מילה אחרי מילה, ובלי להתעכב, אלא פשוט לשמוע ולראות מה נשאר. ולאט לאט מצאנו שא' יש שם מוזיקליות, ויש קצבים, ויש עברית מהממת. אתם מופיעים עם כל המכלול. או, זה כבר הרבה זמן שלא. אם אתם לא יודעים, יש קריטריונים שעל פי זה קבוצות מקבלות תקציבים. לעשות תיאטרון. אחד הקריטריונים שלא כמו במוזיקה ולא כמו בבלט, אתה לא יכול לחדש הצגות, אתה חייב ליצור חדש. אני לא נגד מחזות חדשים כמובן, אבל אני מנסה לומר שהלחץ שיש על אומנים לעשות משהו חדש, לעשות משהו שלא עשית, לעשות משהו שמישהו אחר לא עשה, נראה לי לחץ של מדינה צעירה. בעצם היא נושמת תיאטרון כל חייה, היא נושמת. יש לה ידע של ניהול הצגה, יש לה ידע של אחורי הקלעים, היא יודעת מה זה צוגים, היא יודעת מה זה קבלים, היא יודעת מה זה סאונד, היא יודעת. זאת אומרת, היא באה מלמטה, היא לא באה מלמעלה, והתקדמה והתפתחה ולמדה, ועשתה תוארים והפכה למרצה, והיא בעצם פרופסורית, אבל היא התחילה כמנהלת הצגה, אצל גותיק. הוא התחיל לעשות מחזות זמר, כי האיש היה מקצועי ואהב את מה שהוא עשה, והיה כל ערב שם ובודק את הפורה ובודק את השחקנים וממש נתן את חייו. הוא מאוד אהב את זה שאני בעצם באתי מלונדון עם תעודה. בת 24 אני העלתי את כנר על הגג, אז גם בקשתי להיות מחליפה עם שחקנית לקחה חופש או משהו, אז עשיתי את חבלה בכנר על הגג עם בומבצור, עשיתי את אנטוניה מנוף למנצ'ה עם יוסי גראבר, ואז דווקא יוסי גראבר אמר לי, למה לא תלמדי כבר בימוי? כי הכנסתי אותו לתפקיד של המלך ואני. אז הוא היה מאוד מרוצה מדרך העבודה, אז אמרתי, אני אסעה לאמריקה. רינה היא אמריקנרית, זאת אומרת, היא אמנם ישראלית, ארץ ישראלית, היא למדה בארצות הברית, היא גדלה בארצות הברית, מבחינה אומנותית גדלה הרבה מאוד בארצות הברית, למרות שיש לה הרבה יכולות עצומות
בדרמטורגיה היוונית העתיקה או בכלל בתיאטרון האירופאי, אבל היא באה עם, עם, עם תפיסת עולם די מושפעת מאמריקה. הצטרפתי ללממה בניו יורק, ולממה באותה תקופה זה היה באמת מרכז מהמם. האוונגרד עבר דרכה. היה לה בניין כזה כבר בלואר איסט סייד, שעוד היה רק חול פחות או יותר שמה. היום זה אחד המקומות המבוקשים ביותר בניו יורק. אלן נתנה לי חדר לגור בבניין, מיטה שתי קומות, עם עוד מישהי שגם היא כנראה אומצה על ידי לממה, וחתול. וזהו, ותתחיל לעשות משהו. The persons on whom I've decided shall do the plays will do what they want. Again, I'm very interested in the person, and I'm much more apt to pick a person than to pick a play. למדתי באמת ממנה הרבה מאוד את העניין הזה שאתה לא מחכה שיתנו. אתה רוצה, אתה קם ועושה, ואתה עושה עם מה שיש. The theater that we do, or aim to do, goes far beyond the spoken word. It must go to the visceral. It must go to the gut. And whatever text that we explore, we beg the liberty to explore in the text, that that text can communicate beyond itself, that we may show it in any part of this world, and it will be understood. זה היה מרכז העולם. כולם עבדו בחינם, לגמרי. עשיתי אצלה נוסח ראשון של מה שנקרא הדיבוק שאחר כך עשיתי פה. כאילו הקמתי קבוצה משלי ועשיתי משהו איתם, אבל הייתי שם די הרבה זמן, וזה שיעור. A person's potential. This is the thing that we are most interested in, and how that potential can be used to explore ways by which one can communicate with his fellow man. אתה לוקח מכל אחד מה שאתה רק יכול ומה שמתאים לך. ברגע שאתה פוגש אומנים בתיאטרון או במחול או במוזיקה שיש להם איזושהי אינטנסיביות אמיתית בעניין שלהם, זה הופך להיות קנה מידה. בלילי מלווה הרבה זמן את העבודה ומוצא את הקשר שלו ליצירות האלה בזה שהוא לא עושה מוזיקה ליצירה, אלא הוא חושף את הצלילים שיש שם. תדליקו מנורה! רוח פרצים! יהיה לנו הלילה שערה. לעשות את השערה בים בפרגין. אז אתה עושה רוח וגשם וגלים. שום דבר, הוא עשה רק צליל שאתה מבין שלא כדאי לך להיכנס למים. זה הבנה פנימית של הנוף. הסופה מתחילה! הנה, אתה שומע זה, למשל. התורן שבור! שם נקרא המפרס! שרינה תמיד אומרת, למה מוזיקה? למה צריך פה מוזיקה? כי בזרק לא צריך מוזיקות. מה צריך מוזיקה? אתה צריך להיות מאוד יצירתי ומנומק. מה אומרת המוזיקה? היא להיות שחקן במקום הזה. ואם לא, זה סתם צליל. היא מבינה שזה חיפוש אמנותי נקודה. אני ממש מתחיל לצייר פה עם אנשים את הצלילים. סולווי תיכנס. ואז פר יוצא מפה עם הצליל הזה. כשנכנס התוף ההוא, ביישה בירוק. זה משהו שנותן לך כלים. זה מחיה אותך. שמע, זה חתיכת תהליך. אתה יוצא, אני אומר, אתה יוצא מפה, כאילו, אתה יודע, עברת השתלמות. אני אומר, זה לא יכול בלי זה. זאת חוויית חיי. וזה פרס גדול לעבוד איתו. במבי ואני מכורים לזה. בוא, שם למטה, תצטלם כבר גם אתה. במבי הוא יצור נדיר, נדיר בתיאטרון. הוא מנגן תאורה, לא עושה תאורה, וזה דבר אחר לגמרי. אפשר להגיד גם שהוא כאילו יותר בעד הצל מאשר בעד האור. יש בו את זה בנשמה וגם בעבודה. קשה. תסביר, מה קשה לך פה? להבין אותה, קודם כל. לא, זאת השגה מאוד מאוד מורכבת.
העובדה שזה חלל ריק ואין פה שום דבר כמעט שנותן אינדיקציה של מקום או של עונת השנה, של שום דבר. אז בעצם הוא צריך להאיר חלל ריק, מה שבקולנוע המצלמה עושה את זה, בזה שהיא מכוונת את המצלמה מהזווית הזאת או מהזווית הזאת, הוא צריך לעשות את זה עם תאורה. צריך לתפוס אותו, לאסור ולתלות. אתה מסתכל, אתה רואה שהיא נוגעת, קודם כל היא נוגעת בקלאסיקה, והיא נוגעת בגבהים הגבוהים ביותר, בצמרות של התיאטרון העולמי, אם זה איבסן, או אם זה התנ"ך, או אם זה שייקספיר, או היוונים, היא נוגעת בעוצמות רוחניות גדולות מאוד. כי הם כל דבר יותר טוב ממה שאני הייתי יכולה לכתוב. וגם ההוכחה שהם שרדו, בשבילי זה משהו להישען עליו. זה חומרים שתמיד נגעו בקיום האנושי. אני הייתי רוצה להאמין שתיאטרון יכול לעסוק בפילוסופיה של החיים מעבר לאיך משחקים את הדמות של אבא, אימא, דודה וכל השאר. מה זה המין האנושי? מה תפקידו? מה הוא עושה עם היכולת האנושית שלו? אז זה שאלות של פילוסופיה, ואני חושבת שהבמה היא קודם כל במה לפילוסופיה של החיים. בסופו של דבר יש מחזות או מחזאים אלמותיים. פריגינט חזה נורווגי על מסע, אבל בסופו של דבר זה מסע של לחפש את העני העצמי. והעני העצמי זה מה שכולנו עושים היום, לחפש את העני העצמי, וכל היום מתעדים את עצמנו למוות בפייסבוקים ובכל מיני כאלה, ואנחנו מחפשים מי אנחנו כל היום. כל הנושא הזה של הצילום הזה כתור תיעוד, שכולם מצטלמים לתעד את עצמם, זה נראה לי כמו מחלה בכלל. ובפרגינט יש לזה ביטוי, אם אתה רואה את המצלמה הגדולה בסוף, אז אתה מבין שהוא נבלע לתוך המצלמה ולא למשהו אחר. קובי שלוש הבא, תודה רבה, תודה רבה. ומחזיקים ידיים, מחזיקים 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 ידיים, יש לכם הכל בחדרה על ראשי הקומקום, קפה, כל מה שאתם צריכים, לא להסתובב בפוויה ולהתחיל להתרגל. שלום וערב טוב, ברוכים הבאים לפרגין, חזרה ראשונה עם קהל, משך המזגה כשעתיים וחצי. זכותך להחזיק בחופשי כמו ציפור, אמונה זה חינם, יש פטור ממס על אמונות. רוח פרצים. האייל המפואר שעליו דהר פרגין. יוצא מזה. כמו שבאתי ככה אני חוזר. כמה שהייתי בודדה, עצובה, במחביא העתיד, זו תמיד חידה. אדם דגול, ביסוסו הוא לא די. מי אתה? אני עצמי. בטח את לא. רבותיי, אתה סיפרה להנות, שישמח יהנה בלי תאבות. סרגית, מעניק פילוי בענת. יש לי שותף בצפייה. יודעת מה פירוש לחיות? נגיד, תמיד רק עצמך להיות. אתה מסוגל לומר לי מי הוא? הוא עצמו, פרגינט, האיש, קיסר הקיום האנושי. אתה לא קיסר. בוא לי אקדיש. אתה בצר. בוא, פר יקירי, אקלף אותך עכשיו. אנחנו מעשים. משופשפת, עייפה. ואתה לא פעלת. אמי. אשתי, אחביאי לי בפנים. שן, ילד יקר שלי, אארסל אותך ואשמור. שן ותחלום, ילד טוב. בצומת אחרון ניפגש. עבר את ציפיותיי. אבל מאיזה בחינה? מהכל, מהשלם. זה הגיע לרגע שבאמת היום זה פעם ראשונה, שזה היה כמו שיר אחד שלם מההתחלה ועד הסוף.
וכמה שאני עשיתי ולא הייתי, זה היה פשוט, אין לי הרבה מה להגיד. באמת, אני כאילו מתרגש עכשיו יותר מקודם. כן? כן. הצגה יפה, קיבלנו כמה ביקורות לא רעות, אפשר לסגור, אין סיבה להפסיד כסף, אבל. למה להמשיך לשחק הצגה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? בשביל הסכומים שאתם משחקים, זה לא שווה את זה. אתם צעירים, החיים עוד לפניכם, אז כנראה הכל בסדר. כל אחד עושה רק את זה, את זה ואת זה, אבל בעצם הוא שותף למשהו אחר. ואת השותף הזה לא מרגישים. כל אחד יש לו רק את הסיפורון שלו. לא נוגע לכם הסיפור של פרגין. אז תחשבו, מה המתנה שאתם רוצים לתת? באמת, צריך להיות משהו שמחבר את כולכם. זה כבר שלב אחר, הם כבר עשו את זה והם כבר תכנו את זה וזה כבר נמאס לכולנו, כי אתה כל יום, כל יום, תקופות חזרות היו ארוכות מאוד. שחקן, כמו כל בן אדם, נשחק ומנסה לעשות את המינימום ההכרחי. ואז זה הופכת להיות הצגה בלבד. במקום שזה יכולה להיות חוויה שמחברת בין הקהל לבין הבמה, באיזשהו באמת רד אנושי יותר מרגש. הגענו לרגע המיוחל, גם ההקרנות, גם התאורה, גם הסאונד, גם השחקנים מתארגנים בפנים, ובעוד שעתיים, כמו שאומרים, הקסם מתחיל. כן, ההצגות מבוטלות כרגע, אוקטובר, נובמבר, מבוטל. אנחנו מחפשים פתרון. מה קרה? נחמני נסגר. תיאטרון נחמני, סגרו לנו אותו עקב בעיות בטיחות. ביטלנו 8 הצגות מלאות. ונקווה לטוב. מהיום שהגענו, המשיכו לשלוח אנשים שהעירייה רצתה לראות אם הם רוצים לקנות את המקום. כך שאף אחד לא ישלים עם זה שכזה שטח יהיה לתיאטרון ולבמאית אחת, מה פתאום? אחרי כמה זמן הם הפסיקו לשלוח נדלן ועשו חוזה לטמח יותר ארוך, אבל אז בטיחות כזאת ובטיחות אחרת, ואין כסף בתקציב שאנחנו מקבלים לשלם את בטיחות האש כפי שזה נדרש, כאילו אנחנו היכל תרבות למשל. פעם זה משטרה, ופעם זה רשות העסקים, ופעם זה בטיחות, ופעם זה למה אתה שם שלט, ולמה... אין, לא עוזבים בשקט, לא נותנים לך לעבוד בשקט. לא חשבתי שככה זה יהיה, שאני אצטרך לחסל לגמרי. אתה צריך לעבור דירה, אתה עובר דירה, לא חשוב מה הסיבות ומי הזיז אותך.
סוגרים לך דלת, פותחים לך איזושהי דלת כנראה לכיוון שאתה צריך ללכת. אז יכול להיות שאני כבר צריכה ללכת לאן שהוא. שם חזר לך לכלוך, אני רוצה שתרוקן את הפח הזה גם. אבל המים המלוכלכים לבית שימוש. אז לשטוף, אחרי חצי חדר לשטוף. אחרי 30 שנה אני חוזרת לעבוד במקלט ותמיד מתחילים קודם לנקות. רינה ירושלמי, אם היא הייתה חיה בעיר כמו פריז או לונדון, היא הייתה בטוח מקבלת איזה מין קומפלקס תיאטרוני או חלל תיאטרוני מיוחד שהיה הופך לאבן שואבת, שנוערים מכל העולם לראות. כמו שהמילה הזאת שחוזרת במחזה הזה בלי סוף, היא מתעקשת להיות היא עצמה, ואני חושב שכל אומן צריך להיות באמת הוא עצמו, לטוב ולרע. זה יכול להיות זאת שאלה, מה נעלה יותר? לשאת באורך רוח חיצי גורל אכזר, אבני מרגמותיו. אס, איזה אור מן החלון בוקע. זה המזרח ויוליה השמש. דבר אליי האיש, בן אדם, ראה בעיניך ובאוזניך שמע. ששני קצותיו מתוחים בינך לבין השטן, משוך אותי גם אם יתפוקקו עצמותיי. אולי השנים הכי טובות שלי חלפו כשהיה סיכוי לאושר, אבל לא הייתי רוצה בהם בחזרה. אני הממחזר, ואתה תמוחזר. לא מרגיש סוף של משהו, מי שיוצר כל החיים, זה לא סוף, אז עוד סרט נגמר ואחר יתחיל. Keep going, מה שבקט אומר בגודו. Just to keep going.